לילה הראשונה בצבא כמעט ולא דיברתי, כי פחדתי שאנשים שאיתי לא יקבלו אותי, אבל ביום שני שפגשתי את החברים שלי בחדר וסיפרתי להם על עצמי, הם קיבלו אותי בצורה שאני לא אשכח בחיים. אני עדיל, בת 21, נוצרה ישראלית. אני גדלתי בכפר מעורב שבו גם נמצאים נוצרים, מוסלמים ודרוזים בצפון ישראל. בכיתה י' התחלתי להסתכל יותר על הארץ ואיך האנשים חיים בארץ, ושם ראיתי את החשיבות לשרת במדינה שהיא מגנת עליי, על המשפחה שלי ונותנת לי את כל הזכויות שלי. שם הרגשתי שהמחויבות לעשות את מה שכולם עושים ולתת כמה שאפשר למדינה שלי. אני הראשונה שהתגייסתי מהמשפחה, המשפחה מאוד גאה בי. בפעם הראשונה שחזרתי הביתה אחרי שבועיים, כולם חיבקו אותי וזה היה כאילו אחד הרגעים שכאילו אני גם לא אשכח בחיים שלי. אני מרגישה קשר מאוד חזק בין העם היהודי. האמת שתמיד הרגשתי קשר מסוים, וכשהגעתי לבה"ד 1 הרגשתי את הקשר הזה בצורה יותר גדולה. כשהגענו לשבוע הסד"כ, שבו אנחנו נמצאים שבוע שלם בירושלים, הרגשתי חיבור שהוא לא רגיל. מהרגע הזה אמרתי שאני אחרי הצבא או שאני עושה התפתחות, להסביר מה זה מדינת ישראל. רוב האנשים רואים את המדינה בצורה אחרת לגמרי. פה אנחנו חיים במדינה, אנחנו רואים כמה היא מדינה שוויונית, כמה אנחנו חיים כל כך טוב. מה שאנשים מחוץ רואים את התמונה הזאת. ואחרי ששמעתי ניצולת שואה מדברת על השואה, אמרתי שאני חייבת לבקר בפולין, על מדים, שמישהו נוצרי בצבא יהודי הולך לפולין, וכאילו אני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים שכאילו אני מבחינתי אני רוצה להשיג אותם. לא התחילה בצבא למדתי איך לקבל את השונה, לקבל כל כך הרבה תרבויות שנמצאים במדינת ישראל, וכולם מתאחדים ביחד במקום אחד שהוא הצבא, ושם אני למדתי כל כך כמה זה תרבות, כמה כל אחד שונה ואיך באמת לקבל אותו. וממש צבא כל כך מגוון בין אנשים ובין התרבויות, והוא שומר על האנשים האלה גם. כל יום שאני עולה על מדים אני מרגישה גאווה.